התקציב, אני לא חושבת שאני אפתח כאן, למרות שאני צריך טיפול פסיכולוגי מיידי, על הספה, תפנו מקום, זה נושא כאוב, יש בעיה קשה מאוד עם תקציבים, קיבלנו, ממש קשה לי אפילו להוציא את זה מהפה, קיבלנו כרגע תקציב רק לחודש ינואר, באמת שלא כדאי ללכת לשם, כן, לא בסדר, ינואר יש לו 31 יום. אני לא אדבר על תקציבים כי זה פשוט באמת בלתי נסבל. אני כן אגיד שאנחנו, ואני חושבת שזה דומה אצל כולנו, אבל אנחנו עם דגש על כאן, על מרכזי החוסן, נתקלים על תושבי הדרום, נתקלים בכמויות או במספרים שלא נתקלנו כמותם. היו לנו אירועים, צוק איתן למשל, או שומר חומות שהייתה עלייה של הרבה מאוד אחוזים, כאן אנחנו צופים 500-600% לפחות לשנת 24, אבל מעבר למספר הגבוה, יש כאן נושאים שלא היינו מצויים בהם, לא היינו מצויים, אתה מדבר על טראומה מורכבת, אנחנו מדברים על אבל, אנחנו מדברים על אבל קהילתי ואבל פרטני, אנחנו מדברים על עבודה עם אנשים שהיו חשופים לדברים שלא הכרנו קודם, אנחנו גם מדברים על הצוותים שהיו חלק מהאירוע ומתקשים להתגייס בחזרה, סליחה? נכון, ואנחנו מדברים, כן, אני חושבת שזה האתגר הגדול שאת מצביעה עליו, שאנחנו מדברים או אומרים לנו, אחד הביטויים יש כמה ביטויים שאני לא אוהבת להשתמש, ואחד זה תכלול, שהפך להיות ממש, והנושא האחר זה הביטוי הזה, היום שאחרי, אני לא חושבת שיהיה יום שאחרי, קודם כל יהיו הרבה ימים שאחרי, ואני חושבת שאחד האתגרים היום, שאנחנו מחזיקים גם רגעים או אנשים שנמצאים במקום אחר, וגם אנשים שחווים עדיין משבר. חוויית הפליטות היא חוויה מאוד קשה, וגם חוויה של חשיפה. אנשים שלנו מגויסים, אנחנו קמים בבוקר על חדשות קשות, אנשים לא יודעים מתי הם יחזרו הביתה, ולכן המאמץ צריך להיות בעיניי, אני אולי קופצת ולא זה מה ששאלת, אבל המאמץ חייב להיות משותף. כל מי שנותן שירות צריך להסתכל איך אנחנו מהדקים את השירות, ואיך עושים הסדרה מי נותן מה למי. וכאן גם, לצערי הרב, חוזר הנושא התקציבי, כי כל מי שיושב כאן, אני חושבת שזה אתגר מאוד מאוד גדול עבור כולנו.